שלום חברים, היום אנחנו נלמד איך מניחים תפילין. את התפילין אנחנו נניח על היד החלשה. זאת אומרת שאם אני כותב ביד ימין, אני מניח את התפילין ביד שמאל. אם אני כותב ביד שמאל, אני מניח את התפילין ביד ימין. אנחנו מתחילים עם תפילין של יד. את התפילין של יד, אנחנו נראה, יש להם קשר, הקשר הזה נקרא יוד. היוד הזאת צריכה להיות קרובה לגוף שלי. זאת אומרת שאני אניח את התפילין, אני מכניס את התפילין ליד כשהיוד קרובה לגוף. את התפילין אני מניח על השריר עצמו, לא כלפי חוץ ולא כלפי פנים, אלא ממש על השריר עצמו עם נטייה קלה כלפי פנים, ככה. המקום של התפילין על היד, אני מחזיק את היד בזווית של 90 מעלות, שם שתי אצבעות, איפה שמסתיימות השתי אצבעות, שם זה המקום של הנחת תפילין. אני מהדק את הרצועה, אני שם לב כמובן שהרצועה לא נמצאת על החולצה, כי צריכה להיות רק על הגוף. ובצורה הזאת, כשהתפילין במקום, אנחנו מברכים. כשאתם תברכו בבית, אסור לכם לדבר מהברכה עד שסיימתם להניח תפילין. אני מדבר כדי להסביר מה עושים. כשהתפילין ככה, מקווה שרואים טוב, אני מברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אני מותח את הרצועה על היוד ועושה 7 ליפופים. מפה אנחנו מתחילים לספור את הליפופים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ואנחנו מחזיקים את הרצועה. עכשיו עוברים לתפילין של ראש, אחרי שיש לנו בעצם 3 רצועות פה, עוד 7 ליפופים. זה אמור להיראות בצורה הזאת, שהרצועה כאן על הקשר. אני לוקח את התפילין של ראש. התפילין של ראש אנחנו מניחים אותם בצורה כזאת. יש מאחורה את הקשר, את הדלת, ואת התפילין עצמם. את הקשר אנחנו מניחים מאחורה על העורף, איפה שמסתיימת העצם של הגולגולת. את התפילין עצמם אנחנו מניחים מקדימה בין העיניים בקו השיער. למי שאין שיער אז עד איפה שהיה לו שיער. את התפילין של ראש אנחנו מניחים כשאנחנו עומדים בעמידה. אני אניח בישיבה כרגע כדי שתוכלו לראות מה אני עושה. אני בודק עם האצבעות שהתפילין מאחורה, הקשר מאחורה נמצא על הקצה של העצם, ומקדימה אני אסתכל בעזרת מראה שהתפילין נמצאות בין העיניים, ואני ארגיש עם האצבעות את הקו של השערות ויראה שהתפילין לא יורדות מתחת לקו של השיער. סיימנו להניח את התפילין של ראש, עכשיו אנחנו חוזרים לתפילין של יד. אנחנו לוקחים את הרצועה ומעבירים אותה על האמה, פעם אחת על הפרק האמצעי ועוד 2 ליפופים על החלק התחתון. מורידים את הרצועה ללמטה וסיימנו. זהו. סיימנו להניח תפילין. בהצלחה לכולם.